חברת הכנסת סון הר מלך, קצר קולע, אני רוצה לעבור למשרד המשפטים. אני רק רוצה לומר... אתה רוצה גם משהו? המשטרה, אמרת לי לחכות. נכון, אמרתי לך לחכות. בבקשה. אני רוצה רק לומר שאי אפשר לדבר... אתה מפריע לחברתך. כן, בבקשה. אני רוצה רק לומר שאי אפשר לדבר בשתי קולות. מצד אחד להגיד, חשוב לחמשת אזרחי מדינת ישראל, לשמור על החיים שלהם, לשמור על החיים של המשפחות שלהם, אבל מהצד השני, לייצר כזה דיון שכל מהותו הוא בסוף להתמקד באלו, באיך אנחנו בעצם מייצרים את החסמים שיאפשרו את הדבר. תודה רבה. שנייה, לא שנייה. ולכן אני חושבת שאי אפשר, אפשר להגיד משהו אחד ולעשות משהו אחר, אבל בפועל מה שאנחנו רואים פה והדיון הזה, וזה מהות הדיון דרך אגב, היא שאיך, לראות איך בנות שירות לא מתאימות, איך אנשים כאלה וכאלו לא מתאימים. בוודאי. שנייה, לא. שנייה, קודם כל אני רוצה לדעת, אני לא קיבלתי שום תשובה טובה, למה בנות שירות לא יכולות... אבל זה לא על השולחן שלו, תודה רבה לך, מספיק, די. לא, אז זה לא בסדר. תודה גברתי, תודה רבה, חברת הכנסת סון הר מלך. שנייה, לא, לא, זה לא כרגע הדיון. שמייצרת סינגול. הדיון הוא התהליך, הבנו אותך. תודה רבה. נשקים. תודה רבה. בבקשה, חבר הכנסת שירי, היה שאלה למשטרה שהבטחתי לך. כן, שאלה למשטרה,